אז שלום לכולם, אני אור, בדיי ג'וב שלי אני CTO של פיזבק, שהוא סטארט-אפ שעושה כל מיני דברים בריטייל פייננס, אבל בלילה אני מאוד אוהב לעשות מוזיקה אלקטרונית, והזמן העיקרי שבאמת יש לי לעשות מוזיקה אלקטרונית זה בנסיעות, אז אני מאוד רוצה לעשות מוזיקה אלקטרונית מהטלפון, לצערי לאנדרואיד אין בכלל אפליקציות טובות לעשות בין מוזיקה אלקטרונית. לכן התחלתי לשחק סביב זה, וזה דרש ממני לגעת בכמה תחומים שרציתי לחלוק איתכם. אין לי מספיק זמן להרצאה מלאה, אז אנחנו נבחר מבין הדברים המגניבים שיצא לי לריב איתם חלק, ונראה איך רבים איתם, וזה ייתן לכם יכולות לפרויקט הבא שלכם. התחומים כולם הם קיווי, שזאת ספרייה ללעשות גוי טאצ'י בפייתון, שיודעת לרוץ גם על אנדרואיד ו-iOS, יודעת לקמפל את עצמה לאפליקציה, וזה Cython שמאפשר להריץ קוד CC++ כחלק מפייתון יחסית בקלות, וגם מאפשר לעשות כל מיני, לקמפל את הקוד פייתון שלכם שירוץ מהר יותר יחסית בקלות, וזה סופר מגניב, וזה הדבר הראשון שאני אתעסק בו. ואז יש את איך לערבב את הכל ביחד ולשים את זה על אנדרואיד, כי לקמפל קוד C++ שמישהו אחר כתב לאנדרואיד באמצעות Cython, באמצעות Kivy, זה כבר שיגעון עצום. ואני לא יודע אם נגיע לזה היום, אבל כל קש שאכלתי, כתבתי עליו שאלה עם תשובה שלי בסטאק אוברפלואו, אז חפשו את השם שלי בסטאק אוברפלואו ותמצאו מלא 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 מדריך מפורט לאיך לעשות את מה שאנחנו מדבר עליו. אז עכשיו, בגלל שאיכשהו לפני הקורונה, הצלחתי לקנות את הלפטופ האחרון בעולם עם מצלמה, אני הולך לחבות את המצלמה בטלפון שלי, לעבור ללפטופ, לשתף מסך, ולהתחיל לדבר תכלס. תגידו שלום לפנים היפות שלי. שלום שוב, שומעים אותי? בדיקה, בדיקה אחד אחד? כן. שומעים. מעולה. אנחנו רוצים להיות על המסך הזה ועל המסך הזה, ולעשות share screen. אז קודם כל אני אראה לכם את התוצר הסופי של ההרפתקאות שהובילו לדבר הזה. זאת האפליקציה הפשוטה הזאת, שהיא איזשהו proof of concept של לעשות מוזיקה עם פייתון, והיא יודעת לרוץ גם על אנדרואיד, אבל אין לי share screen על אנדרואיד. אפשר לעשות כזה ב-share screen שהוא שנייה. יש איזה כאילו share sound. שנייה. שמעתם את זה? כן. אז זאת אפליקציה שבניתי. אפשר להשתיק קצת את הלופ, נכון? בגדול מה שעניין אותי זה לחבר דברים וה-UI. לכתוב סינתסייזרים זה נורא מגניב, אני משתמש פה באמולציה של סינתסייזר מפורסם שנקרא ימה DX7, שהוא כנראה הסינתסייזר הנמכר בהיסטוריה, המתמטיקה מאחוריו היא נורא מגניבה ואני יכול לעשות עליו 5 שעות של שיחה, אבל אנשים כבר כתבו אמולציות מעולות שלו, ומה שאני רציתי זה לעשות מוזיקה מהטלפון, לא כל כך עניין אותי בשלב זה להתעסק במתמטיקה של עשיית מוזיקה, אז פשוט אמרתי, ימה DX7 אמיוליישן אנדרואיד, וראיתי שאנשים כבר כתבו כזה, בפרט, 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 בפרט. יש איזה דוד שעבד פעם בגוגל, וכתב דמו בשביל גוגל ב-20% time שלו, שעושה אמולציה של כזה לאנדרואיד.
וזה, כאילו, סינתסייזרים צריכים לרוץ, אתם יודעים, 44,000 פעמים בשנייה ולתת סאמפל, אז כדאי שהם יהיו כתובים מהר, ולכן זה לא יפתיע אתכם לגלות שהכל פה כתוב ב-C++, ויש קצת עטיפה ג'וואית קטנה שהוא עשה, והפרויקט הזה הוא ברישיון טוב, אז יכולתי פשוט לקחת אותו, רק שרציתי לעשות דברים מאוד מסובכים ומעניינים עם ה-UI, כדי שזה יהפוך מקלדת שאפשר לנגן עליה למשהו שאפשר להקליט בו ולעשות ערוצים ולשמור ולטעון ובאמת להלחין שירים שלמים, ובשביל זה רציתי שפה שכיף לי איתה, ואני ברוגז עם ג'אבה. אז יש גרסה בקוטלין שלא נדבר עליה, ויש גרסה בפייתון שנדבר על חלק מהסיפורי מלחמה שהייתי צריך כדי לגרום לה לעבוד. קיווי זאת ספרייה מגניבה, היא מאוד פשוטה, ראיתם עכשיו איך היא נראית. אני רואה שמישהו מצייר חצים על המסך שלי, לא יודע למה, כנראה בטעות. היא נותנת לעשות UI עם מותאמי טאץ', זה הכל ב-OpenGL, זה הכל מאוד נחמד, קל לעבוד איתה, לא יודע, נפתח את קובץ הקוד העיקרי של הפרויקט הזה, חושב שזה. הוא נראה סביר כזה, כמו שהייתם מצפים שקוד גוי ייראה. ועבודה עם קיווי היא די קטנה ונעימה ומומלצת לכל מי שרוצה להרים אפליקציה קטנה לאנדרואיד שלו. אני לא אתחיל מלהראות איך מקמפלים אפליקציית פייתון בקיווי לאנדרואיד. זה לא מאוד מסובך כל עוד אתם על לינוקס, ולא צריכים ספריות C++. זה באמת תהליך שפשוט עובד. אני אתחיל מללמד אתכם על כלי מאוד מגניב בשם סייטון. אם אני רוצה לעשות אינטגרציה של קוד ה-C שלי לתוך פייטון, אז יש לי כמה אלטרנטיבות. אחת היא import CFFI ולטעון איזה DLL ולעשות דברים ב-runtime, להגיד לו כזה. יש לי פונקציה שזה החתימה שלה וקוראים לה ככה, והוא עושה איזה משהו פשוט דינמי ברנטיים שעובד. אבל זה קצת איטי וכנראה לא מתאים לקוד ריאל, קוד שצריך אשכרה להיקרא על ידי מערכת ההפעלה 44,000 פעמים בשנייה כדי לתת תוצאה. ויש את הדבר המדהים לחלוטין שנקרא סייטון, שהוא מין פרויקט מדע בדיוני כזה, שכתבו האנשים שכתבו את סייג' ואז ראו ש... הרבה אנשים מורידים את סייג' רק בשבילו, והוציאו אותו להיות פרויקט נפרד. זה בגדול מאפשר לקחת תוכנת פייתון, נגיד אני יכול לכתוב def x, if x קטן שווה 2, יקרן 1, יכול לכתוב איזה קטע קוד קצר ונחמד כזה, ואני יכול לשמור אותו בתור fib נקודה pi x, שזה כמו fib נקודה pi, רק שזה בדיוק אותו דבר במקרה הזה, ואז אני יכול... אם אתה יכול להגדיל קצת את הכתב, כאילו, את הכתב בשל תגדיל בהרבה, ואת הכתב ב-ID תגדיל בקצת. איך מגדילים את הכתב ב-ID-ים? בטח שזה דרך, מהירה יחסית. זום אין, קונטרול שווה. קונטרול שווה, מעולה. בטרמינל נגדיל גם. רואים? הכל טוב? מעולה. עכשיו אני צריך איזה קובץ setup pi מאוד פשוט. Cython setup pi. והולך לקרות דבר מאוד מאוד מעניין ברגע שיהיה לי אותו. זה נראה ככה, אני בגדול מעתיק את זה ואומר כאן שהקובץ שלי נקרא פיב, ואני אשמור את זה בתור setup pi, ואני אצור עוד קובץ פייתון שעושה import fib print fib 5 נגיד, וזה נקרא, לא יודע, test pi. אם אני אנסה להריץ את טסט פאי, אז הוא יצעק עליי, הוא יגיד לי, מה זה פיב? אני לא מכיר דבר כזה פיב. אבל אם אני אעשה פיפ אינסטול לתיקייה הזאת, כלומר,
ריץ את הפייתון, את הסט הפאי שלי. ואז אריץ את פייתון טסט פאי. כמובן ש... אז אני אקבל תשובה. זה לא נראה מאוד מעניין, אבל בואו נעשה ניסוי כזה. ניקח את הפונקציה הזאת, נקרא לה פיב פייתון, למדתי היום טריק חדש. וואי, חיכיתי לראות אם תעשה את זה. סטארט שווה טיים נקודה מונוטוניק, אנד שווה טיים נקודה מונוטוניק, פרינט אנד פחות סטארט, ובואו נעשה אותו דבר עם הגרסה של פייתון שלנו. בואו נשים פה, לא יודע, זה מספר יפה כזה כמו לפונקציה עם הביצועים הזוועתיים שלנו. בואו ננסה את זה. לא נראה שהוא יתרשם ממני. אתה צריך את הגרסה עם הנאנו סקנדס של מונוטוניק. לא יודע, נראה לי שאני רוצה פשוט להגדיל קצת את הפונקציה, את הפרמטר לפונקציה האקספוננציאלית שלי, עד שזה יורגש היטב. נראה לי שהגדלתי קצת יותר מדי. בוא נראה. לא נראה שיש הבדל. הוא פשוט לא שמח. בין 0 ל-0 קשה לראות הבדל. זה אכן לא נראה שיש הבדל. מה אני יכול לעשות כדי לשכנע אותו שיהיה הבדל? אני יכול להגיד לו שזה אינטג'ר, ואני יכול להגיד לו no gil. עכשיו... אור, אור, בתוך ההגדרה של פיב פאי אתה קורא לפיב. זה הסבר מעולה. זה הסבר ממש מעולה. מה זאת אומרת אין הבדל? ברור שיש הבדל. נתקין את זה שוב. אני קצת משקר לעשות התקנה מוזרה ממייקרוסופט כדי שאני אוכל לעשות את הדבר הזה על Windows. אבל הנה כאן אתם יכולים לראות שהפונקציה שלי רצה פי 3 יותר מהר. בלי שעשיתי כלום, רק מזה שכתבתי אותו בסייתון. בעוד בעולם האמיתי אני יכול לעשות גם כל מיני דברים שיעשו את זה יותר טוב, אבל קודם אני רוצה להראות לכם רגע מה באמת קורה. מה שבאמת קרה זה שהוא יצר קובץ C, הוא פרסר את הפייתון שלי, יצר קובץ C שהוא פייתון אקסטנשן, שמשתמש ב-API של פייתון אקסטנשנס, שהוא API די סבוך ומסובך שקשה להשתמש בו בעצמנו, ומימש ב-C את הפונקציה שכתבתי, ונתן, בנה מודול ובנה גישה אליה מפייתון. יש פה מלא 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 שטויות, כי מלא מלא בוילרפלייט, כי למה לא? אבל בואו נמצא רגע את האשכרה קוד. הנה, אז הוא אומר לי, פה אני מגדיר את הפונקציה, ואיפשהו כאן בפנים תהיה אשכרה הפונקציה שלנו. שתראה ככה. אתם יכולים ממש לראות, יש פה אובייקט, פונקציה שמקבלת self שהוא pi object, ומקבלת x שהוא pi object, והיא עושה בדיוק את מה שכתוב פה. Python compare על... אינט אחד ו-less than equal, כל מיני טיפול בשגיאות, כל השיט שצריך לעשות אם אתם רוצים לטפל באובייקטים ממש. נראה שזה לא שימח אותו, כי נכון, לא ככה עושים את זה. עושים כזה אינט x. ואם הייתי עושה אינט x ומריץ את זה שוב, אז... היה קורה נס, תזכרו איך הפונקציה הזאת נראית, אפילו נעשה copy-paste שישאר לנו. כן, סיים, סיים. אוקיי, עדיין יש לנו self, אבל עכשיו הדבר הזה הוא לא pi object כוכבית, הוא int, ואפשר לעשות עליו שווה, קטן שווה אמיתי.
במקום את הפונקציית פייתון המסובכת של קטן שווה. ואם נריץ את זה, אז נראה שהורדנו בעוד איזה, כאילו, פי שתיים, פי אחד וחצי את מהירות הריצה של זה. כי עכשיו הוא באמת עושה משהו פשוט. כאילו, קצת רפרנס קאונטינג, כמו שצריך וזה, אבל בגדול זאת, כאילו, זאת פונקציית C, שפשוט כתבתי אותה בסינטקס של פייתון. למה זה טוב שיש לי את הכלי הזה, סייטון? זה טוב בעיקר לשני דברים. אחד זה אם אני רוצה לקחת פונקציית פייתון שהיא קריטיקל, כאילו, שהיא על הציר הקריטי של ביצועים ואני רוצה להאיץ אותה מהר, אני פשוט תוקע אותה בקובץ פי איקס, מוסיף את הקצת קסמים האלה של הסט הפי, ועושה אימפורט ומריץ אותה, ויש לי קוד שרץ הרבה יותר מהר. אבל הדבר השני זה אם אני רוצה לדבר בשפה C-ית, כי יש לי נגיד קוד חיצוני שכתוב ב-C ואני רוצה לקרוא לו, ואני רוצה שיהיה לי כיף, אני רוצה לקרוא לו בצורה כאילו סבוכה, עם כל מיני סטרקטים ודברים כאלה, ואני רוצה שיהיה לי כיף. כי למשל, ניתן דמו סופר פשוט, לא יודע, פונקציית C שכולכם אוהבים. איזה פונקציית C אני ממש אוהב? שופה כזאת. stdlib של C. מי הפונקציה האהובה עליי עם stdlib? a to i. a to i נשמעת כמו פונקציה כיפית, או a to f. בוא נלך על a to f. תגיד לי, מה עם דיבאגר? אתה יכול לשים breakpointים וסטפ בי סטפ? האמת שאתה מזכיר לי שהתחלתי להראות את הדבר הזה, אבל לא סיימתי. מה שקורה פה זה שיש fib נקודה c כזה, והוא מייצר אותו, ואז הוא מקמפל אותו לקובץ פי די. קובץ פי די, למי שמכיר, זה DLL עם סיומת אחרת. אפשר ממש לפתוח אותו עם depends, כמו כל DLL בעולם. וזה פשוט קובץ מקומפל שמכיל קוד C, שהוא Python extension. אפשר לדבג את זה כמו שמדבגים Python extensions. זה לא כיף לדבג את זה. הרבה פחות מאשר לדבג פייתון, אבל אפשר לפתוח את זה ב-GDB או באיזשהו דיפי אחר ולשים breakpointים. בקוד האמיתי המסובך שלי, כשהיה לי איזה PyX מסובך שעושה הרבה דברים ושאני צריך לדבג אותו, וגם אי אפשר... אור, שדה, המחשב שלך לפעמים עושה נוטיפיקציות סאונד פעם בדקה שקוט? אז אם אתה לא צריך שייר סאונד עדיין, אתה יכול לבטל את השייר סאונד. אתה צודק, אני אבטל את השייר סאונד. לא, זה הקובץ השני. לא, זה הקובץ השני. כן. לי היה פונקציית real time, כאילו הפונקציה הממש נוראית, זה הפונקציית קולבק הזאת, שנקראת 44,000 פעמים בשנייה, ואסור לה לעשות שום דבר, אסור לה לעשות פרינטים, אסור לעצור בתוכה, כי כאילו זה הדרייבר שהסאונד קורא לה. אז מה שעשיתי היה להגדיר איזשהו מערך של 1,000 צ'אר פוינטרס, כאילו 1,000 סטרינגים ו-1,000 מספרים, וכאילו, והגדרתי איזו פונקציה דיבאג שכותבת למספר הבא במערך הזה, ואז איזו פונקציה דיבאג דאטה שאפשר לקרוא לה מפייתון שהופכת את זה למערך פייתון יפה, ואז בתוכנה שלי כאילו הרצתי קצת, ואז הדפסתי את כל המערך הזה, ומתוך הפונקציית קולבק יכולתי לקרוא לדיבאגים כרצוני, ובגלל שהפונקציית קולבק הזאת כנראה עושה דברים יחסית פשוטים, בסך הכל קצת אינטגרציה עם קוד C, אז אפשר להסתדר עם דיבאגים כזה. אבל בעולם יותר מסובך הייתי ללא ספק מחבר C-Level דיבאגר שידע לעשות דברים. כמו ש... השאלה שלי זה בעיה. תסביר אחר כך? סליחה, מה? ההבדל בין PYX ל-PXD אתה תסביר אחר כך? PYX ו-PXD אני אסביר אחר כך, כן. אנחנו נגיע לזה עוד שנייה. אבל אין, פייצ'ארם אתה לא יכול בפנים. אני לא מאמין שפייצ'ארם יודע לתמוך בזה, לא.
זה בעיה, יש לי, אתה מבין, 100 מתכנתים פייתון בחברה, ואנשים בכל מיני לבלים שונים עובדים במונוליף אחד, אתה לא יכול להגיד עכשיו נשים לדבק C. יש מקרים מאוד מאוד נדירים שאתה חייב קוד C. אם אתה לא חייב קוד C באפליקציית פייתון שלך, אל תעשה את זה, חד משמעית, זה היום ונורא. עצם הרעיון של להכניס קוד C לתוך האפליקציית פייתון שלך הוא זוועה. לפעמים חייבים, וכשחייבים לעשות את זה עם סייטון, זה הרבה הרבה יותר נוח משאר הדרכים שגם בהן אין דיבאג. השתמשתי בזה אצלנו בעבודה, שהיה, כולם פייתוניסטים, אבל היה קוד פאף נורא קריטי מבחינת פרפורמנס, ואי אפשר לעשות את זה בפייתון, אז פשוט התחלתי להעביר את זה לאט לאט לסי עם סייטון. אם הייתה לי ברירה, לא הייתי עושה את זה ככה, האמת, כי סייטון לא הספרי הכי נוחה, אבל זה אפשר במוח. איך היית עושה? מה האופציות שלי, אתה מבין? אם זה היה תלוי בי, הייתי עושה ראסט עם פאיור 3. לפעמים אפשר, כאילו זה תלוי מה היוז קייס שלך במקרה. זה לא היוז קייס, כי עצם זה שאתה עובד עם סייטון פה, שם זה היה גם אובייקטים של פייתון לא מעט, אז הייתי צריך לפרק את זה למה שיש עם ממש טהור, אבל כל הבוילר פלט שיש לך פה שנכנס באמצע שסייטון מכניס, בעצם לא קיים כשאתה עובד עם, נגיד אם אתה מייצר SO נקי וטוען אותו עם C-types או משהו, אפילו בלי קשר לרסט. אז כל הבוילר פלט הזה פשוט לא קיים לך. כל בסדר, הוא סתם לא הבין מי בא מאחוריו. סליחה? מצד שני, לא תמיד אתה יכול להסתפק בזה שה-API שלך יהיה פונקציה אחת פשוטה. לא, אני לא מדבר, להפך, ככל שהקוד יותר מורכב, עדיף לך שפה שהיא יותר טבעית מבחינת קוד ה-C שלה, שלא מייצרת את כל הרעש הזה מאחורה. ואז בסוף... אני לא יודע. אני הרגשתי שזה היה לי הרבה הרבה יותר כיף מאשר לכתוב את אותו דבר. אולי ברסט היה לי יותר כיף כי רסט זה נחמד, אבל לכתוב את זה ב-C היה הזוועה עצומה בעיניי. תשמע, אצלנו ב... בקוד שעשיתי אחרי זה מהבנצ'בארק הגעתי בערך בין 40-50 אחוז שיפור. שזה נחמד, אבל אני מאמין שהייתי יכול לשפר שם הרבה יותר. אבל בגלל שזה היה צריך להיות בצורה כזאת עם סייטון, לא הצלחנו להגיע ליותר מזה. מעניין, לא יודע. אני אראה לכם קצת טריקים נוספים. עם לפשוט שיפור ביצועים עם סייטון. לסייטון יש כמה רמות שונות של להגדיר דברים, אפשר להגדיר את זה כאובייקט פייתוני, שאפשר להשתמש בו רגיל מפייתון, אפשר להגדיר את זה כמשהו שאפשר לקרוא לו אך ורק מתוך C. למשל, נעשה def fib C, שמקבל... X וקורא לפיב X ונריץ שוב פיפ אינסטול, זה מקמפל, ניצר לי DLL. נסתכל עכשיו על הקוד C שנוצר, פיב C, זאת פונקציה, פיב C, איפה התוכן שלה? הנה. FibC זאת פונקציה שמקבלת אובייקט, והיא עושה את כל התרגומים שצריך לוודא שהאובייקט הזה הוא באמת אינט, ולא איזה משהו מוזר, ואז היא קוראת ל-FibFib. הפונקציה הזאת, שהיא כבר... מאוד מאוד פשוטה, היא לא מקבלת פה self, היא לא מקבלת כלום, היא כן מחזירה pi object, אבל אפשר לתקן את זה, אפשר להגיד, היא מחזירה int, ואז זה יהיה אפילו יותר פשוט. לא מוצרק עליי? כי כותבים את זה... ככה אולי, לא זוכר. הוא לא אומר לך בשגיאה מה הטעות שלך?
הוא אומר לי שגיאת סינטקס, כי נתתי לו סינטקס מוזר. אבל הנה, ככה כותבים את זה. ועכשיו ממש יש פה פונקציה שמקבלת אינט, מחזירה אינט, עושה מעט מאוד כזה בירוקרטיה של פייתון, וכמעט כל מה שהיא עושה זה אשכרה את מה שאמרתי. קוראת לפונקציה הזאת עם ערך כזה, קוראת לפונקציה הזאת עם ערך כזה, שומרת את זה במשתנה, מחזירה את המשתנה. אני חושב שהמאקרו הזה מוגדר להיות כלום. ויש דבר עוד יותר מגניב שאני יכול לעשות. מי כאן יודע מה זה הגיל? הגלובל אינטרפרטר לוק? אתה רוצה שנפקה כאילו? מי כאן ישתף לפחות 100 ויכוחים על הגיל? סבבה. אז אפשר להגיד, הפונקציה הזאת לא צריכה גיל. והוא יזרום איתנו, והוא יבנה פונקציה שבשום מקום לא עושה כל מיני דברים כאלה, כמו לקבל לוקים של הגיל כדי לעשות משהו. מצד שני, עם הפונקציה הזאת יש הרבה דברים שאי אפשר לעשות. למשל, אם אני אנסה להגיד פה, if x קטן מ-0 raise value error, אז הוא יהיה עצוב. הוא יצעק עליי, תקשיב אחי, סורי, אבל... אה? לא צעק עליי. הוא... נסה להריץ, אולי זה ייפול. נסה להריץ, אולי זה ייפול. לא, אני בטוח לגמרי, בכל פעם קודמת בחיי שניסיתי לעשות את זה, אז הוא צעק עליי, חזק. ולכן אני נוטה לחשוב שהוא לא קיבל את הנוגיל שלי או משהו. נראה שבגרסה החדשה שלהם אולי הם החליטו לאפשר רייז בתוך נו גיל, ופשוט לקחת את הגיל על דעת עצמם, בלי להגיד לי. איך הם מאפשרים גם את הרייז מתוך סינף, זה מוזר. לא, זה כאילו יש API לפייתון אקסטנשנס לעשות רייז מתוך ספרייה, מתוך פונקציה שנקראת מתוך פונקציה שנקראת מפייתון. אתה רוצה פה את הריאלמים ואתה תפגע בפרפורמנס שלך. אתה חוצה את הריאלמים ואז אתה פוגע בפרפורמנס שלך. אני ללא ספק פוגע בפרפורמנס ברגע שאני מבקש גיל. אבל אני רגיל שכשאני... אני מדבר על הרייז עצמו. גם וגם. אני מצפה שגם למשל משהו כזה גורם לו לצעוק. בוא נראה. הנה, הוא צועק עליי. תקשיב. לא, הוא סתם צעק עליי על זה שזה אינט. אבל אם אני אעשה ככה, למשל, הוא יגיד לי, שמע, אני לא יכול לקרוא לפונקציה שמחזירה לי פייתון אובג'קט, שלא מוגדר לי איזה C-type היא מחזירה, כשאין לי את הגיל, כי בשביל להתעסק עם פייתון אובג'קט צריך גיל. הוא צועק על כמעט כל דבר שאני עושה ברגע שאני אומר זאת פונקציה בלי גיל. שזה מעולה, כי אני רוצה שהפונקציה הזאת באמת תישאר ריקה מכל דבר פייתוני. ולכן זה נחמד הדבר הזה דווקא. אבל עכשיו אני רוצה להתחיל להתעסק במה שבאמת מעניין אותנו. ומה שבאמת מעניין אותנו זה אינטגרציה עם קוד C. ספציפית, אני הולך לאינטרנט... אור, אפשר בבקשה עוד טיפ אחד על סייטון? בטח. אם אתה מריץ עם סייטון אז מינוס A והקובץ פאי איקס שלך, הוא מייצר לך קובץ HTML. ושם אתה יכול לראות עד כמה הקוד הוא באמת, עד כמה הקוד C נקי ועד כמה הקוד פייתון. אוקיי, בוא נראה. סייטון אז מינוס A. הוא אומר לי איזה וורנינג, אבל גם נותן לי... יש לך עכשיו פיב נקודה. חלקים שהם צהובים זה פייתון... כאילו זה, כן. פייתון טהור. חלקים שהם לבנים זה סי נקי, ויש גם רמה של צהוב באמצע, צהוב יותר בהיר, שזה בין פייתון לסי בפרפורמנס שלו. מגניב, מגניב בהחלט. תודה, לא הכרתי. טיפ מעולה. אז אני רציתי... ספריית אודיו שתדע להוציא אודיו לא רק על Windows, אלא גם על אנדרואיד. וכאלה אין לפייתון. כאילו, יש לקיווי ביי משהו שיודע לנגן
MP3ים, אבל אני רוצה ממש להגיד לו, קח פונקציית קולבק, קרא לה והיא תגיד לך מה להוציא לרמקולים. יש הרבה כאלה לסי, אחת פשוטה במיוחד נקראת מיני אודיו, ואני רוצה לקרוא לו מתוך קוד פייתון. זאת ספרייה שאם תסתכלו, אני אגדיל לכם קצת המסך, אתם מגדירים לאיזשהו דאטה קוד, קולבק, היא נותנת לכם איזשהו סטרקט מסובך שלה, איזשהו פי אוטפוט, שזה רשימה של פלוטים, אבל היא קוראת avoid pointer, כי זה יכול להיות גם רשימה של אינטים, אם תגדירו את זה אחרת, איזשהו פי אינפוט שלא מעניין אותנו, זה למקרה שהיה לנו מיקרופון, והיא אומרת לכם כמה פריימים יש בבלוק הזה של אודיו שאתם צריכים להוציא, בבאפר הזה שאתם צריכים להוציא, ואתם צריכים לשים משהו בפי אוטפוט, להחזיר לה את, לסיים את הקולבק, והיא אשכרה שולחת את זה לרמקול ומנגנת. ויש כל איניטים מסובכים, כל מי שכתב קוד C בחייו מכיר את הדברים האלה. יש פה איזשהו device config שזה סטרקט שלה, שהגדרנו, ואנחנו צריכים לקרוא לאיזשהו אינית עליו, ולתת לו כל מיני פרמטרים, ואז לקרוא לעוד איזה אינית שמקבל אותו כפרמטר, ומייצר לנו את הדווייס, שזה סטרקט אחר, וכולי וכולי וכולי, ובסוף, בסוף אפשר לקרוא לסטארט, ואז זה מתחיל בסרד אחר לנגן אודיו, עד שנעשה סטופ. אני אינית במקרה הזה. להשתמש באימפורט C-Types כדי לקרוא לספרייה הזאת היה גיהנום. כי זה אומר שאתם צריכים להבין בדיוק איך בנויים כל הסטרקטים המסובכים האלה, MA Decoder, MA Device Config, MA Device, שזה כאילו קצת סטרקטים מהגיהנום. בואו נסתכל. אלה קצת סטרקטים מהגיהנום, Struct MA Device, כן? יש חיפוש? אין חיפוש? MA Device Config, אנחנו מדברים פה על סטרקט שתופס יותר ממסך של הדפדפן שלי. הוא מלא בכל מיני שטויות. נגדיל קצת, וזה לא רק כדי שהוא יתפוס יותר מהמסך של הדפדפן. זה סטרקט שמלא בכל מיני דברים. כולל אני חושב כמה יוניונים, לא בטוח, לא רואה פה יוניונים. אבל כאילו, היה מאוד בלגן לעבוד איתו עם C-Types. ולכן הייתי רוצה להגיד, תחולל לי קוד C שפשוט עושה את מה שעושים בקוד C, כן? הייתי רוצה שפה למעלה יהיה כזה סולמית אינקלוד, מיני אודיו H, ושאני אוכל פשוט לכתוב בקוד שלי, כאילו, MA device config, device config, ולקרוא ל-init, זה יעבוד. בשביל זה אני צריך שיהיה לי קוד C, ולכן אני כל כך אוהב את C Python, כי היא נותנת לי קוד C, ומשם העבודה נהיית מאוד פשוטה. אז בואו נראה איך עושים את זה. אנחנו נכתוב באינטרנט רגע, Cython, C code, אינטרופ בטח, לא יודע, אינטרפייסינג וזה אקסטרנל סי קוד, והוא ייתן לנו טוטוריאל מאוד מאוד פשוט, הוא יגיד לנו ייצור קובץ נפרד שנקרא PXD, והוא עוטף איזשהו קובץ H כזה, ותגדיר שם את מה שאתה רוצה שתדעו לעבוד ביחד. אז בואו ניצור קובץ שנקרא mini audio נקודה PHD, PXD, והקובץ הזה עוטף את מיני אודיו H. אגב, בואו ניקח את מיני אודיו H ונשים אותו בתיקייה שלנו. מיני אודיו היא ספרייה מאוד נחמדה, היא לא דורשת שום התקנה של כלום, זה קובץ H שמכיל בתוכו את כל מה שצריך, את התיעוד שלו, את הממשק שלו, את הקוד של עצמו. מה שצריך כדי לעבוד איתו זה לעשות סולמית דפיין מיני אודיו אימפלמנטיישן, ואז לעשות סולמית אינקלוד אליו, ואז לקרוא ל-API'ים הרלוונטיים. Um, P
PXD זה קובץ שעוטף קובץ HC, ואומר לי איזה פונקציות יש בפנים שאני יכול לקרוא להן. למשל, במיני אודיו, אני רואה שיש לי את הקונספט הזה של MA device config init. אז יש לי איזושהי פונקציה, בואו נמצא אותה. ממש מוגדרת בקובץ H שלי. פונקציה MA device config init, שזה החתימה שלה, ואני יכול להגיד כאן, יש לי פונקציה כזאת שזה החתימה שלה, אני חושב שצריך לכתוב CDF בהתחלה או משהו כזה. ועכשיו היא קריאה מתוך פייתון. כמובן שהוא ישאל אותי מה זה MA device config, מה זה MA device type, אני צריך להגיד לו משהו, להגיד לו, יש struct כזה MA device config, בואו נסתכל בטוטוריאל, יזכר בדיוק איך עושים את זה, struct שם נקודותיים פס, לא אכפת לו כרגע מה יש בפנים, העיקר שיש כזה דבר. ומה זה MA device type? זה איזשהו סטרקט? לא. מה זה MA device type? זה נראה כמו איזשהו אינם. ההור יש 750 רפרנסים. בסדר, אבל מצאתי את הנכון. הספקת למצוא בינתיים. ידעתי שאני אמצא אותו בקלות. זה איזשהו אינם. אז בעצם כאילו, אני חושב שכל מה שאני צריך להגיד זה אינם, אבל אני גם יכול להגיד דברים מסובכים יותר, בואו נראה. CDF, אינם, אינם, אינם. הנה. יכול להגיד. MA device. יש לי אינם שנקרא MA device type, ויש לו כל מיני ערכים, כמו למשל, מה הערכים שהיו בתיעוד פה? MA device type playback, שזה הערך היחיד שמעניין אותי, והוא שווה אחד. וזהו. אז בלפותיי, יש לי פה מספיק קוד, כדי שאני אוכל לקחת הפאי איקס הזה, לעשות סים מיני אודיו, ולכתוב פה פונקציה, נגיד נקרא לה אינית, שמגדירה MA device config, config נקרא לו, וסליחה. From mini audio simple כוכבית. בואו לא נהיה משוגעים. וקוראת ל-MA device init. MA device config init. שמקבלת MA device type, שזה אינם, אז MA device type נקודה. MA device type playback. אגב, אני גם יכול לעשות את הדבר הנחמד הזה. ואז מספיק שאני אכתוב פה נקודה פלייבק, במקום לחזור פעמיים על השם הארוך. וזה מחזיר לי את קונפיג. אז נלך לסטאפ שלנו רגע, ונוסיף ונשנה את זה להיות סאונד. ונראה שזה מתקמפל. זה בטח לא יתקמפל בגלל איזה שטות. Playback is not a known. בלה בלה בלה, אז בטח עשיתי את זה הפוך. בטח זה צריך להופיע קודם, ואז זה צריך להופיע במרכאות. עוד לא נקפס עליי? בואו לא נעשה את זה. בואו. פשוט נקרא לזה בשמו המלא והמסובך. ועל מה הוא שמח הפעם? על מה הוא כועס הפעם? הוא כועס על משהו אמיתי, אתם רואים, זה הקומפיילר כועס. כאילו, הוא קיבל קוד C, ואז הוא אומר, ללינקר שלי יש unresolved externals.
אני אזכר רגע למה של לינקר יהיו unresolved externals. אם האובייקט לא מוצר? כאילו, כנראה שאני שיקרתי לגבי השם של... לא, בוודאי. אני עשיתי הכנה לדבר הזה. אמרתי לכם שבהתחלה צריך להיות פה סולומי דפיין כזה. למה צריך את הסולומי דפיין הזה? כי הקובץ הזה הוא קובץ H, שכמו קובצי H של C, אמורים לעשות לו copy-paste המון פעמים לתוך הקוד שלך, ורק באחת מהן הוא רוצה אשכרה להגדיר את כל הפונקציות, כדי שלא יהיו כפילויות. אז איפשהו פה כתוב, אם עשו define לזה, הנה, אם עשו define לזה, אז תגדיר עכשיו את כל הפונקציות, אחרת רק תשאיר פה את ה... את ההדרים בלי האימפלמנטציה של כלום. וזאת בעיה. איך אנחנו עושים סולומית דפיין בסייטון? אנחנו לא יכולים, אבל הנה טריק מגניב. אפשר לעשות ככה ולהגדיר איזשהו קובץ, נקרא לו defines.pxd, שעוטף איזשהו קובץ defines.h, שפשוט נמצא בו, נמצא פה ויש בו את השורה הזאת. וכאן אנחנו נעשה את מה שעשינו בסאונד במיני אודיו PXD, נגיד. יש לנו קובץ כזה ואין בו כלום. ואני כבר אראה לכם ברמת ה-C מה זה עושה ולמה זה טוב. הנה, עכשיו הוא כועס עלינו משהו הרבה יותר ספציפי, שזה מעולה, כי זה אומר שמשהו עובד. בואו נראה מה אשכרה קרה פה. נוצר לי הסאונד.c הזה, ויש בו את defines. input defines. לא אין פה את דפיינס. עשית מיני אודיו גם ב-PXD של דפיינס. זה הגיוני. עכשיו אולי אפילו לא יצעק. טוב, זה היה יפה ששמת לב, וזכרת, ו... תשתדל לעקוב. זה רמה גבוהה מאוד של לעקוב. עכשיו שכנעתי אותו, איפשהו פה בהמשך, לעשות include ל-define the h שלי. כי הוא פשוט עושה לו include. והוא מאמין לי שאין שם שום דבר מעניין, אבל שהוא אמור לעשות לו include. וזה כבר קובץ C שאפשר לעשות בו שורות כמו סולומי define. ומה קורה פה בהמשך? אחרי זה הוא עושה include למיני אודיו. ובואו נמצא כל מיני שימושים שלנו במיני אודיו. אין? מה עם זה? אז הנה הפונקציה שלנו, sound init, שבאמת מייצרת אובייקט כזה מהסוג הזה, שהוא לא אכפת לו מה יש בו, כן? המטה דאטה הזה שנתתי כאן, זה כדי שסייטון ידע מתי לצעוק עליי שיש לי סינטקס ארור ומתי לא. הוא סומך עליי שיש שם הפונקציה שנקראת ככה ומקבלת דבר כזה ומחזירה דבר כזה, והוא פשוט כותב קוד שקורא לפונקציה הזאת שהיא פונקציה C, שזה בדיוק בדיוק מה שרציתי. עוד כמה דברים כאלה, ואני יכול ממש לעשות את כל הדבר הזה ולקבל סאונד. אז בואו נראה מה עוד אני צריך. אני אעתיק את ה... קוד הזה, ואז נתרגם אותו לאט לאט לפייתון. אנשים עוקבים, כן, ברור לכם מה עשיתי פה, למה זה מגניב, למה לא הייתי יכול לעשות את זה בקלות עם CFFI, רוצים שאני אתן טיפה יותר background על מה זה struct ולמה אנשים ב-C עושים כל כך הרבה בירוקרטיה והכל שם כל כך קשה? I can do that too.
אני אקח את זה כלא. אז העתקתי קצת קוד מהתיעוד של מיני אודיו, והקוד הזה נראה לי בינתיים יחסית סביר, אז אני רק מוריד את הנקודות פסיק, ואולי... אנחנו בפייתון, אז לא צריך סוגריים פה. MA device init זה non. אין אופרטור כתובת בזה, אז אפשר לעשות cython.address של config, cython.address של device. לא צריך את זה. פה צריך איזה משהו פייתוני כזה, כמו... raise נגיד. אני צריך import cython כדי שיהיה לי את cython.address. גם פה cython.address, device. כאן בטח קורה משהו, בואו נגיד נבקש תלת מהמשתמש, ואז בסוף למחוק הכל ולסגור את התוכנית. זה כל מה שהייתי רוצה לעשות, כשבעצם כאן וכאן צריך לתת לו איזושהי פונקציה שלי, ואין לי בעיה לשים פה נון בשלב זה. אז כאן אני צריך לתת לו פונקציה שלי. נדבר תכף על מה צריך להיות בה. אבל בהתחלה היא צריכה להיות נורגיל, ולא להחזיר כלום. אם אני אנסה לקמפל את זה, זה כמובן לא יתקמפל. למה זה לא יתקמפל? כי הוא לא יודע שלקונפיג יש פלייבק, ושלפלייבק יש פורמט, ולפלייבק יש צ'אנלס, ולקונפיג יש סאמפל רייט, והוא לא מכיר את הפונקציה הזאת וכו' וכו' וכו'. אז בואו ננסה ללמד אותו שנייה. נלך למיני אודיו, ונגיד לו, תקשיב, לקונפיג יש פלייבק, ולקונפיג יש סאמפל רייט ודאטה קולבק וזה. פלייבק זה איזשהו סטרקט, אז שנייה לניקח החוצה ונכתוב פה פלייבק, פלייבק. וכאן נעשה struct playback שיש לו format ו-channels. format זה איזשהו MA format כזה, ו-channels זה int apparently. תכלס, לא, אפשר לשמור את זה ככה. ו-sample rate זה int. ודאטה קולבק זה משהו מסובך, ניגע בעוד רגע, ויוזר דאטה זה void pointer. אני רוצה להסתכל על השגיאות, כי דרך מעולה לכתוב C זה לקמפל ולהסתכל על השגיאות. לא, לא כי אני מאמין שזה אמור לעבוד. אז הוא צועק עליי על כל מיני שגיאות. הוא אומר לי שבאיף הזה פספסתי איזה סוגר, הוא צודק, באיף הזה באמת פספסתי איזה סוגר. הוא אומר לי שהדאטה קולבק הזה, אם הוא רוצה להיות נורגיל, צריך להחזיר ערך החזרה של C, הוא לא מחזיר כלום, אז כתבתי פה void, כמו שפונקציות C שלא מחזירות ערכים אומרות. MA device uninit, MA device start, יש פה מלא פונקציות שהוא לא מכיר, אז בואו נתחיל להגדיר אותן, כמו שהגדרנו את זאת. CDF MA device start, מה היא מקבלת? כתובת של MA device. ו-MA device uninit, מה היא מקבלת? אותו דבר, כתובת של MA device. נקמפל שוב, הוא אומר לי, אני עדיין לא יודע מה זה MA device uninit. שגיעת קיב.
אני צריך להגיד לו שזאת פונקציה. איך אני אומר שזאת פונקציה? אני אומר שהיא מחזירה אינט. ועכשיו זאת פונקציה. הוא עדיין לא אוהב אותי. בוא נלך קצת אחורה ונבין אם היה איזה משהו שהפריע לו בהתחלה. לרוב כשמשהו מפריע לך בהתחלה. השלוש נקודות האלה כמובן הרסו לו את כל הקריאה של הקובץ הזה. אז מה רציתי להגיד לדאטה קולבק? דאטה קולבק הוא פוינטר לפונקציה. אני שונא פוינטר לפונקציה. מסובך לכתוב אותם ב-C, ולכן אנחנו נעתיק. הנה, כאן מוגדר לנו דאטה קולבק רוק. אני פשוט אעתיק את זה לכאן. עכשיו שכותבים C-type-def. void pointer, זה השם שלו, מקבל MA device, מקבל void pointer, const void pointer ו-MAU in 32. MAU in 32 זה פשוט int, לא יודע, זה unsigned int, זה לא באמת משנה, כי הוא הולך, כי כשהוא יחולל לי קוד C, הוא יחולל אותו עם המילים MAU in 32, זה פשוט להגיד לא כזה. איזה מין סוג של דבר זה? בואו נשים את אלה אחרי ההגדרה של אלה נראה לי, כדי שהוא ידע להשתמש בהם, כי אולי הוא צריך. וכאן נגיד לו, זה MA device callback proc. זה הסוג של זה. ועכשיו אני אקמפל ואקבל את השגיאה שרציתי לקבל בתקווה. כתבתי את זה לא נכון. בטח הפוך. יש. מולה, הוא מתחיל לצעוק על דברים יותר טובים. הוא אומר לי, מה זה MA format? מה זה MA format באמת? MA format נראה כמו איזשהו אינם. שמבנהו מעניין אותי רק F32. אז CDF אינם MA format, זהו 5. נקבל שוב, נראה על מה הוא יצעק עליי הפעם. הוא אומר לי, אני לא יודע מה זה MA device. MA device זה איזשהו struct שכרגע לא אכפת לי בכלל מתוכנו. אז struct MA device pass. הוא יגיד לי, הוא שוב אמר את זה, הוא אומר לי את זה מלא פעמים, אז בואו נקפל שוב. הוא אומר לי, הפונקציה הזאת היא void void no gil, והוא רוצה שתהיה הדבר המסובך הזה. אז אנחנו נצטרך לעדכן את החתימה של הפונקציה עוד מעט. והוא לא אוהב שנתתי נון בתור void pointer. זה די מוזר לי. אני זוכר שהוא דווקא זורם על זה. Cython null. נראה שהוא פשוט מרשה לי לכתוב נעל? האם הוא פשוט מרשה לי לכתוב נעל? זורם איתי? יש מצב. אז הוא כועס על הדאטה קולבק, עדיין לא תיקנו את זה, הוא כועס על זה שלא אמרתי לו מה זה MA success. הוא צריך להגיד לו שיש לי איזה דבר כזה MA success, שזה בטח גם איזשהו אינם. בואו נראה.
מה, איזה גורים אתם? בום. MA success זה 0. וזה מסוג MA result. אז... נגיר פה, הנה, CDF, MA result, CDF, הנה, MA result, יש לי את MA success, שהוא 0. ונלך לפה ונגיד MA result, נקודה MA success. מעולה, הרבה הרבה פחות. לא, הוא עדיין... לא, הוא צועק על הרבה פחות דברים. הוא צועק על הפונקציה הזאת שכבר נתקן אותה. הוא עדיין אומר לי, אני לא יודע מה זה MA device init. יכול להיות ששכחתי להגיד לו שאני רוצה MA device init. כן, שכחתי להגיד לו את זה. אז בואו נמצא את MA device init. מה החתימה שלה? זאת החתימה שלה, היא מחזירה IMA result והיא מקבלת כל מיני דברים כאלה. ונגדיר אותה. מקבלת MA context, שזה בטח עוד איזשהו struct. עכשיו זה לא אכפת לי מתוכנו, אז אני אומר, Cython מבחינתך אין לו תוכן. היא מקבלת MA device config pointer שיש לנו, MA device שיש לנו. זה אמור לעבוד. אלמן, הוא צועק עכשיו, עדיין על החתימה של הפונקציה. אנחנו לומדים הרבה דברים על live coding בהרצאה הזאת. לגמרי. זה איך שאני אוהב לעשות דברים. עדיין יש פה נעל שצריך לתקן. האם נרד לשגיאה אחת? כן, ירדנו לשגיאה אחת. מעולה, נפלא. עכשיו הזמן לדבר המסובך, להבין מה אשכרה צריכה להיות החתימה של הפונקציה הזאת. צריכה להחזיר void, צריכה לקבל את כל הדברים האלה. היא מקבלת MA device pointer, void pointer, void pointer ו-MA uint 32. אני חושב שזה אמור לעבוד. זה עבד? כלומר, זה יתקמפל, שזה הסוג הכי טוב של עובד. אם אני עכשיו אפתח פייתון ועשה import sound, וקרא ל-sound.init, אז הוא לא יקרוס. אם אני אוסיף לפונקציה הזאת אשכרה לעשות משהו, אז אולי גם יקרה משהו מעניין. בואו ננסה לעשות ככה. for i in range, ואגב, Cython מזהה את ה-in range הזה והופך אותו למה שהייתם רוצים שהוא יהיה. frame count. data במקום 2 כפול i שווה, מה נעשה? נעשה i חלקי 10. דאטה במקום 2 כפול i פלוס 1, בגלל שאמרנו שני צ'אנלס, לא, בואו יודעים מה, צ'אנל 1, חבל הזמן שלנו, לא רוצים להתעסק עם זה, דאטה במקום i שווה, מה כתוב פה? מישהו יודע להגיד לי? בעצם אני אומר לו, תן לי במשך, תבדוק האם אתה בחצי הראשון או החצי השני של מחזור של 20. כאילו, יהיו לי 20 תאים, אני רוצה 10 מסוג 1, 10 מסוג שני. שוב, 10 מסוג 1, 10 מסוג שני. הדבר הזה הוא... סירנה. או 0 או 1. ופה אני מוריד חצי, כדי שזה יהיה או מינוס חצי או פלוס חצי. זה גל ריבועי. זה גל שנראה ככה. והסיבה לעשות את זה היא שהאוזן שלנו לא יודעת
לזהות מה יש ברמקול, איזה ערך נתתי לרמקול, היא יודעת רק לזהות איזה דברים מחזוריים הרמקול עושה. אז עשיתי איזה משהו כזה. משהו מחזורי פשוט. אני בהתחלה אפעיל אותו רק אצלי בלעדיכם, כלומר בלי שר סאונד, כדי שהאוזניים שלכם לא ימותו. הוא כועס עליי על זה ש... אסור לי לעשות דבר כזה בלי גיל. אז לא יודע, אולי הוא ירשה לי עכשיו. לא, הוא עדיין אומר לי, תקשיב, זה דבר פייתוני מדי מה שאתה עושה פה. אז נעשה ככה. cdef value שווה מינוס 0.1 if I אחוז 20 קטן מ-10, else 0.1, ואז פה אני אשים את value, וvalue הוא float. אם זה יעבוד? הוא אומר לי, קח את הסידף שלך לרמת הקובץ, אני לא רוצה להתעסק עם סידפים בתוך לולאות. דאטה, נכון, כי לא אמרתי בכלל מה זה דאטה. אז מה זה דאטה? אני רוצה שיהיה לי float pointer שנקרא דאטה. והוא שווה ל... cast בעצם, מה-void pointer p-output, אבל ל-float pointer. אם תכנתם ב-C, אתם יודעים ש... להסתכל על ערך אחד כאילו הוא היה מסוג אחר, זו פעולה מאוד מאוד חשובה. במקרה שלנו, אנחנו מקבלים void pointer, אבל נדרשים להתייחס אליו כ-float pointer. אז יש פעולה שנקראת cast, שזה הסינטקס שלה, ואם אני זוכר נכון, Cython פשוט מרשה לי את זה. הוא לא. Cython cast. ו... משולשיים. עדיין לא אוהב אותי? למה את זה הוא לא מרשה? עוד רק פה על מיליון דברים פתאום. הוא טוען שיש פה פייתון... temporaries. זה חד משמעית אינו נכון. טוען שפריים קאונט הוא פייתון אובייקט. מאוד מוזר בעיניי. מה קרה בפרויקט האמיתי? לא עשיתי משהו כזה בסוף. פעם היה. טוב, אין לי כוח לריב איתו, אז בואו נעשה כזה... I צריך להיות int, אתם מבינים? I צריך להיות int. זה מאוד חשוב ש-I יהיה int. אחרת זה אובייקט פייתון, הוא יכול להיות כל דבר, אסור לעשות כל דבר בתוך גיל. כאילו, מוץ גיל. בוא נסתכל עכשיו על קוד ה-C שיצא לנו, ספציפית, לא יודע. על איפה שכל זה קורה. אז מה יש לנו? ממש קוד C שמשקף את מה שעשינו. היה לנו p-output, הפכנו אותו ל-float pointer, התחלנו להריץ לולאת for על... על כל המשתנים האלה שלנו, ועשינו מוד, למה הוא עדיין משתמש במוד של πx, לא יודע, אבל מוד של ה-i שלנו עם 20, האם זה קטן מ-10, אם כן שמים פה כזה, אחרת שמים פה כזה, שמים את זה ב-value, תוקעים את זה ב-πx data במקום i, וזהו, חוזרים, אין פה שום הדרים, שום פוטרים, פונקציית C אמיתית שכמעט לא עושה כלום. בואו ננסה להריץ אותה.
קול, זה עובד. אני אעשה שייר עם סאונד לשנייה, וגם אתם תסבלו. ברכותיי, סבלתם. יכלת לעשות משהו יותר בסאונד. מה? יכלת לעשות משהו פחות תדירות יותר נמוכה. יכלתי, אבל אני אף פעם לא זוכר מה, כאילו, מה זה תדירות יותר נמוכה, לא יודע, אני יכול לשים פה 200 ו-100, ולקמפל את זה שוב ולהריץ שוב, ועכשיו נסבול קצת פחות. זה היה מאוד מגניב. זה בהחלט היה מאוד מגניב. הצלחנו להוציא סאונד אמיתי מהרמקול שלנו. אגב, למי שמבין טיפה בסאונד, אתם בטח תשאלו אותי, רגע, זה לא היה גל ריבועי, זה היה איזה גל מוזר כזה. והתשובה היא שהפריים קאונט, הפריים קאונט מספק לנו פה את התדר האמיתי. בעצם עשינו מין דבר כזה, נמוך, גבוה, נמוך, גבוה, נמוך, אבל זה במחזור. ובגלל שזה לא נחתך על אותו מקום, אז התדר האמיתי זה האורך של הדבר הזה שעשיתי לו קופי ופייסט, ולא האורך של המחזור אחד של נמוך גבוה כפי שרציתי. אבל סתם הערת אגב מגניבה על סאונד. קול, אז בגדול יש לנו משהו שעובד. עכשיו יכולנו כאן לכתוב, לקרוא לספריית הסינתסייזרים המגניבה שמצאנו בגוגל שכתובה ב-C, נכון? זוכרים מתחילת ההרצאה שהיה את הדבר הזה שכתוב ב-C, ואפשר היה פשוט לקרוא לו באותן טכניקות. נראה לי רם שאני כבר לא אכנס לאיך לעטוף גם את הספרייה הזאת ולקמפל אותה מתוך זה, כי זה מסובך ואין לנו עוד המון זמן, נכון? כן, כן. אבל בגדול אותן טכניקות שאפשרו לנו לקרוא לספריית הסופר מסובכת הזאת מפייתון. אגב, יכולנו גם לעשות איזה כאילו קלאס כזה שעוטף את זה. קלאס סאונד שיש לו פונקציית סטאר אינית ופונקציית לעצור. לא יודע, זה יכול להיות סטארט, זה יכול להיות אינית, ואפשר את הסטארט להפריד. ואת הסטופ להפריד, וכאילו, אני אפילו עשיתי יותר מגניב, כשעשיתי את זה במציאות, אז לפונקציה שלי, בקלאס שלי יש, נמצא אותו שנייה. אני זוכר שעשיתי משהו כזה, אבל אני לא מוצא אותו. הנה, לקלאס המגניב שלי, לקלאס מיני אודיו, יש Enter ו-Exit. ולכן מקוד הפייתון שלי, אני יכול להתלהב על עצמי ולהשתמש בו עם with. כל עוד אני פה בפנים, תשמיע אודיו. אם נסתכל על ה-actual code שעשיתי, אז הוא נראה מאוד מאוד דומה למה שעשינו פה. יש פה קצת דברים שאני מביא מתוך עטיפה של קוד C, יש פה את מיני אודיו, יש לי איזה קלאס מיני אודיו שמגדיר את הקונטקסט והקונפיג והדווייס וכל הדברים שדיברנו עליהם, ויש לו איזשהו init שכאילו עושה את כל הדברים האלה שעשינו, רק בקצת יותר מסובך, ומטפל בשגיאות אם צריך, ואז הוא מביא את הכתובת של הפונקציית קולבק מהסינט שהוא מקבל כפרמטר, והוא שם את הכתובת הזאת בדאטה קולבק ומייצר איזשהו, ומביא גם איזשהו פוינטר לדאטה מהסינטיסייזר, ושם אותו גם פה, ועושה צ'אנל אחד, סאמפל רייט דיפולט, סיינג 16 במקום פלוט 32, אבל בגדול זה בדיוק אותו דבר, ואז הוא קורא לאינית, ואז הוא עושה אינית לסינתסייזר עצמו, כדי להגיד לו מה הסאמפל רייט. ואז
באנטר הוא קורא לסטארט, באקזיט הוא קורא לאנינית. יש לנו את הקולבק שלנו שעוקף את הקולבק של הסינתסייזר בסך הכל. יש לנו פה איזושהי עטיפה של הסינתסייזר, כי היה צריך כאילו... רציתי לייצר את הדבר הזה מפייתון, אבל אסור לי להשתמש בכתובות רו בפייתון. אז אמרתי, אני אעשה איזו עטיפה קטנה בקלאס שאפשר להשתמש בו בפייתון, אבל שיש לו ממש פוינטר אמיתי לאובייקט הזה. וגם היה צריך איזה רינג באפר שהוא אוהב לקבל. ואז התקשורת מתבצעת באמצעות הפונקציה הזאת, שמוגדרת לא עם דף ולא עם CDF, אלא עם CPDF, שזה אומר, תגדיר... גם גרסה שמהירה ושקוראים לה מ-C, וגם גרסה איטית שקוראים לה מפייתון. פשוט, שים בקוד שלי, בקובץ C, פעמיים את הפונקציה הזאת. וקצת דיבאגינג אינפרסטרקצ'ר שהראיתי לכם. וזהו, מה שמדהים זה שהדבר הזה עובד. ועם עוד קצת מכות אפשר לגרום לו אפילו לעבוד באנדרואיד. אבל אז לגלות... שבאנדרואיד ה-latency של Kivy הוא גבוה מדי לאפליקציות סאונד, וזה לא כיף לנגן עליו, ולהרים ידיים ולחזור לכתוב בקוטלין, שהיא שפה הרבה פחות כיפית, אבל לפחות יש ל-latency טוב. וזה היה סיפור המלחמה שלי אליכם היום. מקווה שנהנתם, ומקווה שפעם הבאה שתרצו לעשות דברים מסובכים עם C בפייתון, תדעו מה הכלי ה... מסובך, אבל הרבה הרבה יותר פשוט מלעשות את זה בעצמכם. פשוט טייטון. אני חושב שבמקרה הזה סוויג היה עוזר לך הרבה יותר. סווינג? סוויג. סוויג. כן, SWIG, הוא בדיוק מיועד לדברים האלה. אני לא חושב שהוא היה מאפשר לי... לעטוף בצורה טובה את ספריית הסינתסייזר ככה שאני אוכל לחבר בינה לבין ספריית C אחרת מפייתון. יכול להיות שהייתי צריך לוותר וגם את החיבור ביניהם לעשות בקוד C ולעשות עטיפה מאוד פשוטה בפייתון שרק אובייקט האחוד ושולחת לו מידי. התוכנית שלי היא בהמשך לעשות דברים יותר מסובכים בשכבת הפייתון הזאת. הסוויג פשוט נועד בדיוק לייצר לך את האינטרפייסים לקוד של ה-C פשוט. זה... מה שעשית פה מסובך, היית יכול לעשות בכמה שורות. הבעיה היא עם הפונקציית קולבק כזאת, שצריכה להיות נו גיל. שאותה רציתי לכתוב בפייתון, כי בעתיד רציתי שהיא תסתבך מאוד. אבל היא לא כתובה בפייתון, היא סידף. היא כתובה בסייתון. כאילו, היא כתובה... כן, אז סידף, זה קודסית. לא תערבב את זה עם פייתון. נכון, אבל כאילו... סינטקס שכיפי לי, לא יודע, בעתיד התכוונתי לעשות פה דברים שהיה לי הרבה יותר כיף לעשות בסינטקס פייתוני מאשר בסינטקס C, אבל שוב, התוצאה האמיתית של הפרויקט הזה הייתה להבין שיש בעיות פרפורמנס בלתי פתירות מהצד שלי ושאני צריך לחזור לכתוב בקוטלין. אז בסוף זה היה proof of concept שנכשל. עדיין למדתי ממנו המון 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 על איך עוטפים פייתון עם... איך עוטפים C עם פייתון. כאילו, כל מיני אדם שנגע בסייתון אמר לי שזה מדהים. זה דבר שכאילו... כאילו, דבר שממש הרבה אנשים אוהבים. אני אומר שזה באמצע, ועבדתי אותו הרבה. אני אומר שזה סוג של נס, אבל זה נס שאסור לי ממאגיה שחורה וחושף לך את המאגיה השחורה, אז עדיין זוועה לעבוד איתו. והעניין הוא שאתה משתמש בו רק במקרים שבהם אתה יודע שצפויה לך זוועה ככה או ככה או ככה. ואז הנס הזה משתלם. הוא הרבה יותר טוב מאלטרנטיבה.